רוני סומק, עוד מעט שבת שלום. שבת שלום, ואני אתחיל בשאלה. כשהיית ילד, מה היה אוסף המועדף עליך? א', בולים, שתיים, קלפים של שחקני כדורגל, ג', ג'ונות, או ד', כל התשובות נכונות, או יש, או יש לי הפתעה? כל התשובות לא נכונות. אני הייתי אספן בזמנו של דגלים של מדינות. וואו. זה היה מופיע גם כן במין כרטיסיות כאלה. איזה יופי. דגל צרפת, הוא הונצח בשיר של אפולינר, שהוא מתאר בחורה, שהוא אומר, הנה בחורה עם שפתיים אדומות, פנים לבנות ועיניים כחולות, ואז הוא אומר, דגל צרפת, הבחורה הזאת. ולמה שאלת? כי יצא עכשיו ספר חדש של משורר שאני אוהב, מתי שמואלוב, שנקרא עברית מחוץ לאיבריה המתוקים. או, נשמע מבטיח. כן, ויש שיר שהוא מציע עוד אפשרות של אספנות, והוא כותב, המסע אל אוצר המילים העבודות של אבי. והוא כותב, לאבי היה אוסף מטבעות מכל רחבי עולם, שאז היה נראה לי כמו אוצר של פירת זקן, והייתי מוציא את המטבעות משקית הניילון המשומשת, והייתי מסדר את המטבעות לפי גודל האף של הפרצוף המוטבע, הצליל שעשו שנפלו על הרצפה, ועכשיו ביתי לא יודעת שאני הוא האבא שאוסף מטבעות בלי תכלית ומברך. ברוך מי שמוציא מאיתנו את הגעגוע לשהייה בתוך אותו היחד הבלתי נסבל. מקסימים הם אלו אשר ממיתים אותנו, ועוד יום עובר, אותיות באות, אותיות הולכות, אותיות נשארות פתוחות מצער, ורק הגוף שוכח איך להגליד. תזכיר לי את שם השיר, לא שכחתי. השיר נקרא המסע אל אוצר המילים העבודות של אבי, כתב אותו מתי שמואלוב מתוך ספר חדש ויפה, עברית מחוץ לאיבריה המתוקים. רוני סומק, שבת שלום. שבת שלום.